אם אתה מדלג על הפרסומת הזאת, אתה מדלג על הרבה כסף. אני רואה מה הולך בחוץ. השוק הוא מאוד קשה. אנשים מתקשים להגיע לסכומים של 6,000 ולא לדבר על 10,000 שקל בחודש. בסל הנכסים אתה יכול לעבור את הסכומים של ה-20 וה-30 אלף שקל בחודש. נכון, עובדים קשה, אבל זה מספק. וזה מתגמל. כל סוכן שנכנס למשרד מקבל ליווי צמוד. זה ליווי מאלף עד תף. אם זה ברמה של פרסום ומיתוג עצמי, אם זה ברמה של מקצועיות, למקצע אותו עד למצב שהוא לא מפספס שום דבר בשטח. הוא מקבל ראש צוות שילווה אותו מרגע התחלת העסקה עד הסגירה שלה. מה שצריך בהתחלה זה כוח רצון, זה התמדה, אמביציה, נחישות. כל הדברים הנלווים לזה הם פשוט נרכשים עם הזמן. ברגע שרוצים מספיק, השמיים הם הגבול. הצטרפו לסוכני הנדל"ן שלנו ותוכלו להרוויח עשרות אלפי שקלים בחודש. סל הנכסים, תמיד משתדלים יותר.